de golf da golf אתה עובד? למה תשאר מסוים לעשות את זה? כמו? אתה לא חייב, אבל נגיד לפעמים שעשו את כל התפוחה ניישן, כאילו זה היה מצחיק רצח בעונה הראשונה. מה שכן, חמימה עושה עם זה, מה שהם מצחיקים, אבל איך הוא מודד אמר באנגלית, דורוני. טוב אחד. אהו. שאת נוחקת בגלל שבירת קול שלי? לא, לא פתאום. שבת שלום. חיין אלוהים. עזוב, הוא ירד לשיחה למטה, הוא יחזור עוד מעט. מה אני עושה שזה מצחיק אותי? תשמעי, אני חושב שזה לא מרגיש לי, אבל...